איפה היציאה? יש סרט חדש להכין וורדנר. יש סרט חדש להכין לוונדרר. עכשיו אני כבר באוטו, חושב על הסרט וקצת גם על רועי. אין לי רישיון. ניב, המשטרה בודקת אותך ואתה לא מתייחס, תפתח את החלון. ניב, תפתח את החלון. שנינו פה, אני והשוטרת. שלום. שלום. מה אתה עושה איתי ליד ניב? הוא יפה, הוא חבר שלי, הוא לא יפה בשבילי.